roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. היי בנות, אני רוצה להראות לכם איך אני מדביקה מדבקות באקווריום שזה לא זז ללקוחה אחרי שאתם מסיימות את כל העבודה בהנחה שעשיתם באקריל, מילוי, בנייה, לא משנה מה. אז מה שעשיתי, שמתי לה פיגמנט של זיקית ועליו אני מדביקה את המדבקות כרגע. אני לא שמה טופ מעל אלא אני בונה בג'ל כדי שזה יהיה חזק. עכשיו המדבקות מאוד מאוד טובות, אתן יודעות יש מלא סוגים, אבל הן ממש דקות, ממש ממש דקות, לא תופסות מקום על הלקוחה והדבק שלהם גם טוב, אז לכן אני מאוד נהנית לעבוד איתם. אז תסתכלו, אתן רואות, זה מאוד גדול, אבל יש לי כאן מבנה. אני מתחילה מהצד, מהדקת עם האגודל, ולאט לאט מושכת את זה בצורה כזאת, ואת כל השריות אני גוזרת במספריים. אני יכולה לבחור גדולה יותר, קטנה יותר. מה שכן, אני באמת בשוליים גוזרת לפני, לא בקצה בשוליים אלא לפני. אתן רואות למשל פה, אני לא משאירה את זה עד הסוף, כי אז זה מועד לפורנות וזה עלול להתקלף. אז תמיד לפני אני גוזרת. זה גם יפה, לא משנה איזה מדבקה, שזה חתוך. אם זה פרח חתוך, עלה חתוך, פרפר, זה מאוד יפה שזה חתוך, שזה לא שלם. אתן רואות, אבל תקשיבו, אני מדבקה, וזה פשוט כיף, כיף. בואו נראה לזו, אני צריכה טיפה דקה, אולי אני אעשה אותה כמו הזרת. אני אקח אותה בצורה הזאת לכל האורך. וואי, איזה כיף זה נדבק, חבל על הזמן. ככה זה נראה, אתן רואות. אני לא שמה טופ, אני בונה עם ג'ל ממש שכבה דקה, ואז זה יחזיק את זה הרבה יותר חזק. ובאגודל יש לנו מלא מקום, תודה לאל. בואי ניקח את האגודל. איזה כיף זה שלא צריך כל הזמן להדביק, שזה יושב כל כך יפה בהדבקה. וואי, הן כיפיות. זהו, אתן רואות בצורה הזאתי, ואני אעשה כבר את היד השנייה. נורינה, את יכולה להביא לי את היד השנייה, ואז אני אראה לכם איך אני עושה את זה בג'ל. פשוט אני רוצה לתת לכם טיפ, זה יחזיק ללקוחה הרבה יותר טוב, כי לא משנה כמה המדבקה חזקה, הן הולכות בדרך כלל 3 שבועות, אז אני לא רוצה שזה יזוז לה, לא אחרי שבועיים ולא אחרי 2.5 שבועות. אנחנו רוצות שהם יחזרו כמו שהם יצאו, אז לכן לעטוף את זה בג'ל זה פשוט פטנט מושלם. שיו, איך זה מתיישב כיפי. תאמינו לי שאני לא סתם מתלהבת. תאמינו לי, אני עובדת עם מדבקות המון שנים, אבל לפעמים יש לנו מדבקות שהן פשוט מדהימות מבחינת האובי, מבחינת ההיצמדות לציפורן. פשוט כיף. החתיכות שיש לי כאן הן מאוד גדולות, במידה ויש לנו מישהי עם ציפורן קטנה וקצרה, אז אפשר לגזור ולהשתמש בכל חתיכה לשתי ציפורניים.
זהו, תמיד להדק טוב טוב, גם אם אתם צריכות לחזור ולהדק, כדי שיהיה לכם נוח בג'ל לשים את זה. נשים את הפרח פה למטה. יופי, ואגודל אחרון. אני עושה אפילו לא בכל. זהו, בוא נראה פה. עכשיו, לפני שאני מביאה את הג'ל, אני רק בודקת שהכל מהודק. אם יש לי משהו שדבוק לשוליים, אני מוציאה אותו, כי אם זה יהיה בשוליים זה פשוט יתקלף, זה לא משנה איזה מדבקה אתן שמות, עדיף לא לשים בשוליים, לא להתקרב לשוליים אם אתן רוצות שזה יהיה עמיד ללקוחה. יפה, זהו. עכשיו לוקחת את הג'ל, הסטפ 1, שהוא ג'ל דק, הוא לא כזה עבה, ואני פשוט שמה שכבה, בוא נגיד כמו שאני שמה טופ טיפה יותר, כדי שזה יתפוס את זה יותר חזק מטופ. עכשיו כל האקווריום שעשיתי למטה מתחת באקריל, אז רואים את זה. אני משתדלת לשים את הג'ל בצורה טובה, זאת אומרת שלא יהיה לי כל כך מה לשייף. אני מניחה ומחליקה. ואחרי שנטרלתי, אני מעצבת, מחדדת קצת יותר את הצורה, מחספסת מעל ומורחת לטופ עם שיבוצים של פנינים. אתן רואות בנות כמה חשוב לא לשים את המדבקות בשוליים, כי אתן באות אחרי זה לעצב, ואז אתן פותחות את הג'ל, פותחות את המדבקה, ותוך כדי חיי יום יום ושימוש בידיים, אז זה מתחיל להיפתח עד שזה מתקלף. אז עדיף תמיד להשאיר קצת מרווח ולא לשים את זה ממש בקצה. אני כמובן לוקחת את מגי, מחספסת מעל. Сейчас замуж.